עכשיו, אלכסנדרה, נופש? כן, נופש, קיץ. בעבר כולנו היינו נוהרים לאילת, אלא ש, אנחנו יודעים שכבר אין שדה תעופה באילת, יש רק שדה תעופה ברמון. אין שדה תעופה בתל אביב. שדה דוב נסגר, יש עכשיו נדבג. אמרו לנו שזה לא יפגע בתיירות. האילתים הודיעו והזהירו והצהירו והכריזו, אנחנו ניפגע מזה. והשאלה הגדולה היא, האם אכן נפגעו האילתים ממה שקרה עם שדות התעופה שלהם, שלידה עורכת התיירות שלנו, החופש, שלום. בוקר טוב. משפט אחד שלך לפני הבדיקה המצולמת שלנו. אנחנו בתחילת יולי-אוגוסט, החודשים הכי חמים שמדינת ישראל אוהבת לנפוש בעיר הדרומית, בדקנו האם יכול להיות, בעיקר בגלל שהגיעו אלינו עדויות על כך שהעיר אילת מרגישה ריקה מתמיד ביולי. אז עשינו בדיקות זריזות, אחת מהן היא בשיחות סגורות של המלונאים, התאחדות המלונות, לא רוצים להגיד שום דבר, הכל ככה אוף דה רקורד, אבל אמרו לי, שירי, אנחנו פוחדים לקבל סתירה ביולי ואוגוסט הקרוב, לא יהיו אנשים. מה עשינו? אמרנו, לא, אוקיי, אלך למלונות עצמם, ביקשנו מהתחקירנית שלנו להתקשר לשישה מלונות נבחרים בעיר, תשמעו מה שמענו. צ'אנס פנורמה אילת, צהריים טובים. רציתי אולי לדעת אם יש מקום במלון שלכם לשבועיים, שלושה הקרובים. אנחנו פשוט משפחה גדולה, רצינו להזמין שישה חדרים זוגיים. סוף שבוע הבא יש מבצע, אם את באה מחמישי עד שבת, או שישי עד ראשון, ארוחת טרף מתנה. אני רוצה לדעת אם יש איזשהו עומס במלון, כדי שלא נבוא אולי בשיא העומס. כרגע זה יחסית פנוי, כן? בגלל זה יש מבצע, ארוחות מתנה. הזמנות שלום. שלום. אני רוצה לבצע הזמנה למלון מלכת שבא. ומתי? בעוד שבועיים, שלושה. שישה חדרים זוגיים. יש עוד מקום באמת לכולנו, שישה חדרים. אני יכולה כאילו לסדר את זה. איפה רוצה לשאול שלום, מדברת. יש בכלל מקום? כן, יש לי חדרים. המלון עצמו הוא מלון, קודם כל, מבחינת הגודל שלו, הוא מלון מאוד מאוד גדול, ואין איזשהו עומס או לחץ. שלום. שישה חדרים, ליו קורל בי. כרגע התפוסה היא גבוהה בינונית כזה. יש מקום לשישה חדרים? זוגים? כרגע יש חדרים. לפי המחירים, אני ממליצה לסוף יולי ללכת. ובאמת יהיה שישה חדרים קרובים אחד לשני? כן. אפשר לארגן את זה. המלונות מלאים לגמרי. במיוחד בחודש יולי-אוגוסט, המלונות תמיד מפוצצים. רשת מלונות אוסטרלי, שלום מדברת. אנחנו משפחה גדולה. מבחינת קבוצת אנשים לא אמורה להיות בעיה בשום תאריך כמובן. יש לי פה דיל בעצם על חצי פנסיון במחיר של ארוחות בוקר. נשמע מפתה. מי? לא, כרגע היא התפוסה, היא על 18%. בקיצור, כן, כרגע המלון לא בתפוסה מלאה, אפילו לא בחצי, אז זה טוב. לא בתפוסה מלאה, זה משפט תלוי את מי שואלים. לא בתפוסה מלאה, זה אומר, זה משפט שהוא די מראה את האמת. לא טיפוסי לשמוע את המשפטים האלו, ויותר מכך, אנחנו רואים שמתחילים לצאת מבצעים, שאנחנו בדרך כלל רואים בחורף, אנחנו רואים בעונות חלשות יותר, ודווקא ביולי-אוגוסט, כשבדרך כלל המלונות באילת רק מפוצצים האנשים ולא יודעים מה לעשות עם עצמם, אומרים, במילים אחרות, תבואו, איך זה מתבטא? לילה שלישי בחינם, יותר זו להזמין חצי פנסיון מארוחת בוקר, כמו שראינו, לנה וארוחת בוקר יותר יקר. כל מיני מבצעים מעבר לזה שהחברות אגב, סוף תעופה... סוף, בואי נגיד, סוף סוף נאבקים פה על התייר באילת. כי... אין להם ברירה. רגע, הם למה נאבקים, אין להם ברירה? בואו נגיד לפואנטה, למה? אנחנו מניחים שתראי, נסגרו שני השערים העיקריים לעיר, שזה שדה תעופה באילת, שדה תעופה דוב, ומה שמותיר את מרבית האנשים אומרים, רגע, בוא נחשב, אם ניסע עד שנגיע לנדבג, ואיפה שנמצא חנייה, ועד נעמוד בתור, ואם יגיע לנדבג כבר לטוס לחול. ואם הטיסה תצא בזמן, יכול להיות שיקח כ-4 שעות להגיע ליעד, ואחר כך לכי תתפסי אוטובוס שתמיד מפוצץ מסדר המון לעיר, או מונית שעולה כ-100 שקלים לכיוון, אז כבר מעדיפים באוטו. אוטו זה גם סיפור יקר, דלק, ילדים, לא תמיד כיף ונוח לעשות את זה. אז כן, מעדיפים כנראה את האופציה השנייה הזולה יותר, שזה רודוס וקפריסין, השכנות שלנו. ואילת מתחילה להבין, זאת אומרת, המלונאים מתחילים להבין שמשהו פה עלול להשתנות לרעה. יותר מכך, אנחנו מבינים שהתיירים שתופסים מקום בעיר הם יותר תיירים מחול, פחות אחלה, ישראלים, למרות שזו התקופה של הישראלים. אבל הם עושים הנחות, אז זה אפילו לא העונה שלהם, הם אמורים להגיע בחורף עם טיסות הלואו-קוסט. זאת אומרת שאם הישראלים לא יגיעו בהמוניהם, כמו בדרך כלל ליולי-אוגוסט,
אותם מלונאים שאמרו ככה בחדרי חדרים, מה שנקרא, אנחנו מודאגים מסתירת פנים שהולכת להגיע באוגוסט. זה מצב מדהיג, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, אבל שימו לב, ומי שכן בכל זאת רוצה לרדת לעיר, אולי זה הזמן, כי המון מבצעים מעבר לטיסות זולות, פעם זה היה ב-700 שקלים, היום ב-89 שקלים לכיוון. כל מיני מבצעים בין ישראל וארקיע. מה הדיל הכי זול שאת מצאת באילת? מצאנו ב-700 ומשהו שקלים, 736 שקלים, אם אני לא טועה, לילה לזוג הורים ושני ילדים, כולל ארוחת בוקר, אחד המלונות של ארבעה כוכבים, מלון, לא כולל טיסות, אבל מחירים באמת שאני הופתעתי לראות, אפילו ככה אספנו בעד 2,000 שקלים, הצבתי לחברות סוכנות נסיעות, מצאנו בעד 2,000 שקלים כולל טיסות, זאת אומרת, המחירים יורדים, אולי שווה לנו הישראלים באמת רגע להסתכל שוב על העיר הזאת כאופציה, סך הכל עיר נהדרת לנופש. יש הרבה אופציות, יש הרבה תחרות, וזה טוב לתייר, וכך טוב אנחנו לתייר, מקווים שהמחירים ירדו קצת. נקווה רק שאלת תישאר ברמה שהיא. שירי, אנחנו הולכות תכף לקבוע לנו. בדיוק. תודה רבה, שירי אדר. תודה. אילת נאבקת.